The situation in Gaza is desperate. The UN says by the year 2020, it will be uninhabitable. And for us, the world, to sit by and let this happen is just wrong. And that's why our little tiny initiative, which will be the eighth year we've been sending boats to try to break the naval blockade of Gaza. 8 years we've been sending boats. The state of Israel will not change unless there is great pressure put on it. I mean, you're an American. What is your interest in Gaza? My interest in Gaza is that I think Israel is the major recipient of U.S. aid, including military aid, and I think without that input, Israel would not be able to continue the occupation and the oppression and the settlements. Mm-hmm. And so as an American citizen, I feel like it's my tax money that is supporting the unjust and illegal campaign against the Palestinians by the Israelis. What do you expect will happen to because of your experience, what do you think will happen to the Zaytouna and the Amal? I would like to say that I think that Israel on this occasion will realize that it's better for them to let the boats go through than to look as bad as they look when they board the boats and take very serious nonviolent activists and put them in jail and deport them. I think it would look better for Israel if they allowed these boats to go through, and all the boats, and allow the Gazans to have access to the sea themselves, and the air, and their borders. I think Israel is almost beyond, I don't even know what word I want to use, but they are, as I heard somebody say recently, Israel is destroying itself. In my mind, I'm Jewish. I'm not a Zionist, but I'm Jewish, and it's very sad for me that Israel was settled the way it was, and now that it's behaving this way and claims to be in my name, claims to be in the name of Jews, that big star that is graffitied on the walls of Palestinian buildings, you know, by the soldiers and the settlers, is very painful to me to see that. To see that they claim to be speaking in my name, in the name of Jews. And I think there are many Jews who don't know the facts. There are many who are opposed to the way the Israeli government is behaving. But there are also many who don't understand. And it's very sad. What is the atmosphere in the States? Do people know about the boat? Probably not very much, not yet. You know, they're looking for news where people get hurt. And. But even then, no, they don't know a lot. But in New York City, I'll tell you a little story about New York City. The New York City Council passed a resolution saying that boycott, divestment, and sanctions is anti-Semitic and is, you know, is a threat to Jews everywhere. And that anybody who has any objections to the way the Israeli government behaves has got to be an anti-Semite and has got to be stopped. And so some of us who feel very opposed to that idea filled the city council chamber. This was last Friday. Yeah. And had a big press conference outside and filled the city council chamber. And many people gave very good testimony about how this resolution was completely off base and ridiculous and didn't represent, you know, there are many Jews who gave testimony and others. So
you know, they push on one side and we push back. Sometimes we step out and they attack us. That's what happens in the United States, but we don't get a lot of press. Well, it is, I think, very important for us as the international community to be very strong in our approach to the State of Israel. I mean, as you'd said, the State of Israel will not change unless there is great pressure put on it. And from the United States, as activists in the U.S., we find it very, very, very difficult. And we appeal to those countries that have very brave parliamentarians to speak up. And we know it's difficult for you, but it is important where there are places where people have good consciences that they use them. And as we have heard from people on this panel, and the situation in Gaza is desperate. The UN says by the year 2020, it will be uninhabitable. And for us, the world, to sit by and let this happen is just wrong. And that's why our little tiny initiative, which will be the eighth year we've been sending boats to try to break the naval blockade of Gaza, 8 years we've been sending boats. It's to get the publicity for the fact that this blockade still continues. It still continues. And it will continue until there is intense pressure put on the State of Israel to stop this. So we thank you all for your interest in it and hope that you will have success in pressuring the Catalonian Parliament to pass a very strong resolution that you will come out publicly so that we can use your words and your sentiments in our campaigns from 15 different countries that are represented just in this flotilla. 15 different countries that we will take your words back to try to influence our governments. Thank you. קוראים לי זוהר רגב. אני ישראלית שחיה בספרד ב-12 שנים האחרונות. משתתפת בארגון של רומבו אגסה, שזה הקמפיין הספרדי בקואליציה הבינלאומית של משט החירות, ומתאמת של משט הנשים לעזה. מה הוביל אותך לבחור בדרך הזו? אני חושבת שבישראל הרוב הגדול לא מבין את חומרת המצב, ולחץ בינלאומי זה הדבר שנחוץ כדי לשנות את דעת הקהל בישראל, שאולי תביא לסיום הכיבוש ולסיום המצור על עזה. אתמול ישראל הודיעה על זה שהיא סגרה דיל עם ארצות הברית של 10 שנים נוספות של סחר בנשק פורה, נשק תוצרת ארצות הברית כמובן. מה זה מסמל עבורנו? מה זה רומז? אני חושבת שהמצב ברור. ישראל לא הייתה מסוגלת להמשיך במדיניות ששוללת זכויות אדם אם לא הייתה לה תמיכה בינלאומית. אם הממשלות, במיוחד בצפון אמריקה ובאירופה, לא היו משתפות פעולה איתה. ולכן אנחנו נשים מכל העולם, חלקן אמריקאיות, חלקן אירופאיות וגם ממקומות אחרים, נמצאות פה בשביל לעורר את דעת הקהל העולמית, לגרום אי נוחות לישראל, אבל גם לממשלות של המדינות שמהן הן באות, בשביל להגביר את הלחץ לסיום המצור ולסיום הכיבוש. יש לך מסר מיוחד לנשים בישראל? אני יודעת שיש נשים בישראל שרוצות בשלום. אני חושבת שחלק גדול מהן לא מבין שבשביל להגיע לשלום צריך שיהיה צדק קודם. שהם הולכים ביחד. ומסר לנשים בעזה? אנחנו רואים בכן דוגמה מרגשת לאנשים שמסוגלים לסבול עוולות נוראיות ולהמשיך להאמין בדו-קיום. תודה. עוד שאלה אחת, אם הילרי קלינטון תיבחר, יש לך איזו תקווה מיוחדת ממנה? כשרצינו לצאת ב-2011 מיוון,
אני חושבת שהילרי קלינטון נתנה איזשהו נאום בסינגפור, אני לא יודעת איפה שהיא הייתה, ואמרה שצריך לעצור את הפעולות האלה בכל אופן שניתן, מכיוון שהן גורמות נזק, פרובוקציה, אני לא יודעת מה. אני חושבת ששתי ספינות משט קטנות לא מהוות איום על מדינת ישראל. אנחנו עושים דבר שמכיוון שהוא צודק והוא נכון, גם אם ממשלת ישראל רואה בו משהו לא חוקי, היא עושה טעות גדולה גם לתדמית שלה וגם לצדק בכלל אם היא מנסה לעצור אותו. תודה רבה. לא, נראה לי די שקוף מצור, לא? יש מצור. אני לא אומרת שמוצדק או לא מוצדק, אבל יש מצור. באיזשהו מקום כן, אבל כאילו... בגלל שני הצדדים, כאילו זה נגרם ככה. אני חושב שיש מצור לחומרים שהם לא חומרים הומניטריים. זאת אומרת, יש להם מלט, יש להם אוכל, יש להם מים. אין להם נמל ואין להם שדה תעופה, וכל הסחורות שלהם עוברות דרך ישראל. יש מצור על עזה, אבל יש סיבה לזה, לא? זה צריך להיות סגור, אבל יש מקרים שצריך לפתוח אותו, להכניס איזושהי סחורה הומניטרית. אנחנו לא נותנים להם דברים והם מסכנים. מה שלא מספקים להם זה חדירה של נשק. של טילים, של בומבות, שלא יפציצו אותנו. הרי חומרים נכנסים דרך מחסומים שבשליטת ישראל. כל הזמן נכנסים לשם חומרים. לפי דעתי, אם ישתמשו בחומרים שמעבירים להם לעזה בצורה מושכלת, הם לא ירגישו שום דבר. קודם כל, להכיר במדינת ישראל. הם צריכים לבחור מישהו אחר מחמאס. לבחור איזשהו שלטון נורמלי. לא יודעת, תקשורת, עניינים. תקשורת ביניהם, תקשורת בינינו לביניהם. יותר לדבר עליהם ופחות להאשים אותנו. יותר כאילו איכשהו לשים אותם במצב, ולא למה זה קרה, אלא מה אפשר לעשות. זה משהו ברמת ההנהגה שהם צריכים לקבל החלטה שהם הולכים לכיוון כזה או אחר מן הסתם על מנת שישראל תסיר את המצור. לא יודע אם יש להם מה לעשות ואני לא יודע אם הם יכולים. כל עוד בעזה הם ירצו לעשות באמת שלום ולא ילחמו ולא ישלחו טילים ולא יתחבאו מאחורי ילדים קטנים, אז לא יהיה מצור לעזה. לא תהיה שום סיבה. פלסטינים צריכים להניח את הנשק כמו שישראלים צריכים להניח את הנשק ולפעול לקירוב. אין ברירה אחרת. לדעתי יש שתי דרכים, או שהם ימשיכו במאבק המזוין שלהם עד שזה יגיע למצב שלא תהיה לנו ברירה במידת הקהל העולמית, או שנדבר איתם, לדבר וככה לפתור את הבעיה. הדרישה לשוויון בין נשים לגברים הביאה לכך שבאופן יחסי נשים יותר מבעבר מצליחות להשתלב במסלולי פיקוד בצבא. לחלקן הצבא אף מהווה קרש קפיצה לתפקידים בכירים בחברה לאחר השירות. ולמרות זאת, ספר חדש בשם נלחמות בצה"ל שפרסם לאחרונה אלוף משנה סגיר רז מעביר מסר מאוד ברור לנשים ובעיקר לאלו הרוצות לקחת חלק בתפקידי לחימה כדי להגיע לעמדות הנהגה. לוחם זה פעילות גופנית מאוד קשה, זה לא פרס על כלום, ושם לא נאבקים, לא על שוויון ולא על כלום, רק עושים דבר אחד, דואגים שעם ישראל יישב בביטחון בארצו ובמולדתו. שוויון מוגדר מהרבה מאוד דברים, בחברה ובוודאי בצבא לא יכול להיות שוויון מוחלט. כמובן שעבור לא מעט נשים, רז מנופף בסדין אדום.
אם הצבא הוא ארגון שנותן הרבה כוח חברתי, ובישראל הוא נותן הרבה כוח, כוח תעסוקתי, כוח פוליטי, כוח חברתי, אם נמנע אותו מנשים, יהיה עוד יותר קל להגיד לנשים, אין לך מה לעשות בכנסת, כי לא היית בצבא, את לא יודעת על מה אנחנו מדברים. אין לך מה לעשות בצמרת של תאגידים כלכליים, כי לא היית בצבא, לא קיבלת את כל ההכשרה שגברים קיבלו. מבחינתי, שוויון מגדרי בצבא הוא קודם כל הוא הכרח. כל עוד יש נשים בצבא, חייב להיות שוויון מגדרי. אך האם שילוב נשים בתפקידי לחימה ופיקוד בצבא אכן מקדם תפיסה פמיניסטית שנועדה להציע חלופה להגמוניה הגברית? האם נשים מצליחות להכניס ליחידות הלוחמות מהרעיונות הפמיניסטיים שמדברים על חברה צודקת, שוויונית, בלתי אלימה? זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים. בתור חיילת תמיד חובת ההוכחה היא עליי. זה עדיין עולם גברי, אני אישה, אני די זרה בעולם הזה. ואני צריכה להוכיח, זאת אומרת, אני לא צריכה להיות גבר, אני צריכה להיות גבר-גבר. וזה נכון שלעיתים הפעולות שאני צריכה לעשות הן הרבה יותר קיצוניות בשביל להוכיח שאני מתאימה, שאפשר לסמוך עליי, שאני יכולה לצאת עם כל הגברים למשימה, ואני עדיין אחשב אחת מהחבר'ה. ואולי צריך לשאול, האם כדי להגיע לעמדות הנהגה בחברה, נשים צריכות בכלל להוכיח את עצמן דווקא בשדה הצבאי? או שגם אישה ללא רקע צבאי יכולה להוביל מסע ומתן מדיני ובכלל לתרום לקידום תחושת הביטחון בחברה. השאלה של מהו ביטחון עבור נשים בוודאי לא יענה על ידי נשים רק במובן הצער של ביטחון צבאי. השקפות עולם שנשים יביאו לתפקידי הנהגה שונים של מהו ביטחון ואיך מכוננים ביטחון עבור נשים, יהיו הרבה יותר רחבים. אם אנחנו מדברות על הצדקות לפתיחת מלחמה, היום התפיסה המיליטריסטית תמקד את השאלות איפה עומד המסע ומתן המדיני, האם הכוח מספיק ערוך ומוכן, שאלות שהן טובות בפני עצמן. אנחנו היינו מצפות שישאלו עוד שאלות נוספות. איפה החברה האזרחית, כמה היא ערוכה למלחמה, כמה, איזה קורבנות יהיו מתוך המלחמה הזאת, ולא רק קורבנות בנפש, איזה מחירים כלכליים יישאו הנשים והגברים כאחד, איזה מחירים נפשיים יישאו נשים בתוך תהליך כזה של מלחמה. התפיסה המיליטריסטית שכה מושרשת בחברה הישראלית לא פסחה על חלק ניכר מארגוני השלום. ארגונים ותנועות כמו לוחמים לשלום, שוברים שתיקה, יש גבול, מכתב הטייסים, כולם שואבים את מקור סמכותם מהרקע הצבאי של חבריהם לתנועה. גוף שבא לא מהמקום הזה ומציג ידע אלטרנטיבי שאין לו תווית של איש ביטחון או גנרל או לוחם לשעבר וכו', הוא מראש גוף יותר חשוד, פחות נחשב, יותר קל לסווג אותו בתור שוליים. אין מקום שבו אפשר להגיד, פה אני אחיה לי באיזושהי גטו פמיניסטי, פציפיסטי, נקי, מצבאיות. אין דבר כזה. אין דבר כזה. כולנו משלמים מיסים למדינה, ורובם הולכים למערכת הביטחון. כאילו, אין אפשרות כזאת. אז עדיף להיות חלק מזה ולפעול מבפנים. דרך ארגון, זה לא עדיף, זה מה שיש. אין דרך להתנתק מזה. ומי שאומרת שהיא מתנתקת מזה, משלה את עצמה לדעתי. יש נשים שרואות את עצמן פמיניסטיות, יש גם ארגונים כאלה שלא עוסקות במיליטריזם ולא מתנגדות למיליטריזם. בישראל יש לא מעט כאלה. לצערי, אני חושבת שזה עיוות של מה שפמיניזם בעצם מציע כפרוגרמה חברתית פוליטית. גם האום הכיר כבר לפני 14 שנה בכך שנשים הן הנפגעות העיקריות מסכסוכים צבאיים. הוא קיבל את ההחלטה 1325, המכירה בעובדה שנשים הן מפתח ליצירת תהליכי שלום בני קיימה ולסיום סכסוכים אלימים. מכאן, חובת המדינות החברות באום לשלב נשים בכל מוקדי קבלת ההחלטות, ובייחוד באלו העוסקים בסוגיות של ביטחון ושלום.
מאז ינואר 2012 נפגשות באופן קבוע נציגות של עשרות ארגוני נשים וזכויות אדם כדי לגבש תוכנית פעולה כוללת ליישום ההחלטה החשובה הזו. היום הן יציגו את תוכנית הפעולה בדרישה, באמונה ובתקווה שממשלת ישראל תאמץ אותה במלואה. וכמובן, יש מי שחושב שמדובר בסוג של פנטזיה נשית. אם מדינת ישראל הייתה מקבלת את כל הנחיות האום, למה רצנו ל-1325? כי זה מגדר, אני לא מוביל מגדרי. אני אומר את זה לכל אנשים בארץ. לשוויון יש גבולות. על הדרך לצמצם את המיליטריזם בחברה הישראלית אין חולק. הדרך לפעול היא בארגוני חברה אזרחית שיכולים אולי להוביל לכיוונים של מדיניות של שלום. שרית רמתי מתחילה את השבוע שלה מוקדם בבוקר. היא מסיעה חולים פלסטינים מהמחסומים בגדה לבתי חולים בישראל. וזה השם של החולה שאנחנו לוקחים, בדרך כלל זה ילדים עם המשפחות שלהם. שרית היא אחת מ-600 מתנדבים בעמותה בדרך להחלמה. היא מגיעה אל מחסומים נעלין, תרקומיה ושער אפרים. הבוקר היא נוסעת למחסום אייל. אני נחשפתי לאנשים, נחשפתי למשפחה, נחשפתי להורים שדואגים לילד שלהם. שום דבר שהוא שונה ממה שאנחנו, מהיומיום שלנו. פשוט מדברים שפה אחרת. אין לנו שום כוונה להיכנס לפוליטיקה. זה גם לא ארגון שהוא פוליטי. אבל במציאות שלנו, הכל פוליטי. כאן במעבר אייל עוברים כל יום מעל 4,000 פלסטינאים לישראל. אחד מהם הוא עימד, אביו של קרם ששבר את ידו. עשו לו ניתוח במוסטשפה דרוויש נזל בקלקילי. אחרי 4 חודשים אמרו לנו, אנחנו לא יכולים לעשות לו כלום. אמרו לי, יש בשניידר דוקטורים טובים וחזקים ומטפלים טוב, אז אמרתי לקח אותו לשניידר. הרשות הפלסטינית מעניקה בדרך כלל כיסוי כספי לתושביה עבור טיפולים מורכבים בבתי חולים בישראל. אבל לא כך היה במקרה של קרם. אני לא יכול להסתכל כל יום על יד של הבן שלי כואבת. זה גם כואבת יותר מהכסף. בשנה האחרונה העמותה בדרך להחלמה הסיעה יותר מ-8,000 חולים מעזה ומהגדה המערבית. רובם ילדים. מלאק נופל רק בת 3, וכבר 2.5 מטופלת בשיבה. היא סובלת ממחלה נדירה במערכת העיכול. לדברי אימה, בית החולים ברמאללה לא יכול לספק מענה. בנתי الاولى اول واحده توفت على ال 40 يوم عمرها 40 يوم ما شخصوش الحاله وما عرفوش شو المرض اللي عندها عندنا برمالله وتوفت بعد 40 يوم الولد اللي بعدها بعد بنتين جبتها برضو نفس المرض تشخص اخذنا على المقاصد شخصوه بهداسه فحص وما لحقنا نعرف المرض اللي معه ونبلش نعالجه وحولونا هنا على رمبم بس بقى الوضع عنده سيء ما بتحملش زراعه كان عمره 6 شهور ملك عبره باצלحه اشتلات مخ عظم היום היא מגיעה לטיפולים רק פעם בשבועיים. תבירה יעני, في المواصلات, في طلعتنا الصبح من الدار, في اجرة المواصلات יעני. תשילה המענה, תשילה שקט יעני. מאז צוק איתן, מדיניות היתרי הכניסה לישראל השתנתה. האישורים בוטלו ונדרשה הערכה מחודשת של המדיניות. אם אנחנו הרסנו להם את הבית, למשל, או הרגנו להם מישהו מהמשפחה, וברגע שאחד מהתנאים האלה מתקיים, אז עוד פעם בעיניים הישראליות, הפוטנציאל לנקמה גדל. גם מדיניות הכיסוי הכספי מטעם הרשות הפלסטינית הוקשחה. יש עדיפות ברורה לטיפולים במסגרת הרשות. אני תומך בגישה שצריך לבנות מערך רפואי ברשות הפלסטינית, כי בסופו של דבר זה מבחינתי, נקרא לזה החזון, שיהיה להם את אותם שירותים שיש לנו. עדיין אין להם או את הפסיליטיס או את הידע. כל פעילות העמותה לא הייתה אפשרית ללא נעים, שותפו של יובל בצד הפלסטיני. לנעים קוראים בכפר איש השלום. הוא אינו מאמין בנקם ושנאה, למרות שיש לו סיבות לכך.
הבן שלי בגיל 5 קיבל דקירות מנשק של חייל ישראלי ויושפס בבית חולים. בגיל 5 חודשים, כי באו לעצור את האח שלי ועשו חיפוש בבית, והחייל לא ידע שיש תינוק במיטה של התינוק, אז התחיל לעשות חיפוש עם הנשק שלו. דקר את הילד כמה דקירות בנשק. נעים הצטרף לעמותה בדרך להחלמה לפני 4 שנים, כשבן של חבר חלה בסרטן ונזקק לטיפול יומיומי בבית חולים בישראל. הוא הרוויח 2,000 שקל בחודש, ואם הוא היה נוסע כל יום, היה משלם פי 5 מהסכום הזה. קרם מאושפז במצב אנוש בטיפול נמרץ בקלקיליה עם גידול בראש. אביו מנסה לגייס עשרות אלפי שקלים לטיפול ניסיוני שיוכל למנוע את התפשטות הגידול. All of our children, their dreams to have a gun, because they see the guns all the time with the soldiers, every day, and the soldiers shooting to them. But you have another dream. I don't want to see the occupation in any place in the world, not just in Palestine. I want to finish the occupation, but without guns and without bombs. קרם הוא זה שהפגיש בין יובל לנעים שליוו אותו בארבעת השנים האחרונות. למרות המציאות הקשה, הם אף פעם לא מרפים וממשיכים לקוות בדרך להחלמה.